אני בעצמי זוכר שאני דיברתי עם הרבה אנשים לפני תקרא שנות 90 שהיחס המרכזי, דומיננטי אצלם כלפי ציונות היה יחס של צמצום. אני לא מבין למה אני כאן. למה שאני לא אסע לאמריקה? זה היה דבר מאוד מאוד נפוץ, וזה לא בכדי שרבין נניח התייאש מהיכולת של ישראלים להגן על ארצם, ואמר בוא כבר נעשה איזשהו הסדר, כי הם לא ירצו להילחם. מה שאני חושב שהשתנה בשנים האחרונות, שאולי בפעם הראשונה בהיסטוריה הישראלית, בהיסטוריה הציונית, גדל דור שהעבריות שלה היא כל כך טבעית שהוא אפילו לא שואל שאלות. ואני חשבתי שביטוי פוליטי של זה הוא לא טוב, כי פתאום גדלים לך צעירים שחילונים לגמרי שמצביעים בן גביר. בשיחה הזאת אנחנו חוזרים על המשמעות של פעם שעוסקת בהוגים ופחות באקטואליה לימינו, ובעקבות הרצאה שעשה פרופסור אפרים פודוקסיק שיושב כאן איתי על אחד העם והאם יש לו קשר למסורתיות ולאיזה מין אווירת ישראל סבא, חשבתי שנכון להזמין פרופסור פודוקסיק בשביל לדבר על ההגות של אחד העם באופן כללי, להבין אותה. כמובן שזאת ההגות, אז היא מאוד רחבה ועמוקה, לא נספקת כולה בשתי שיחות. לאחר מכן ננסה להבין האם ההגות הזאת רלוונטית גם לימינו, מה הטייק שלנו שאנחנו אולי לוקחים מאחד העם, בין תוך כדי נאמנות לכתביו, בין תוך כדי עיוותם. שלום. שלום לך ותודה רבה לך שהזמנת אותי. תודה רבה שאתה פה, ויש לך עוד הרבה מאוד מפעלים, נקרא לזה אודיו-ויזואליים, סדרה של הטרור האדום, סדרה למדעי המדינה. בכלל, כל מי שמתעניין יכול להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, אפרים פודוקסיק, באותיות לטיניות, ואז אפשר להיכנס שם לפלייליסטים של סדרות שונות של הרצאות. וגם בספוטיפיי, גם ביוטיוב, בכלל שווה להכיר. כן, אבל ביוטיוב החומר יותר מלא מאשר בספוטיפיי, אז למי שזה לא משנה, אז אני ממליץ על יוטיוב. נהדר. אחד העם, הייתי שמח ככה אם היית נותן לנו איזושהי הקדמה, מסביר את התורה שלו, בסופו של דבר, אם אני צריך ככה בקווים מאוד כלליים להגיד, אז יש שני זרמים מאוד גדולים בציונות, אחד זה הציונות המדינית של הרצל, שמדברת על בוא נקים מדינה בגלל האנטישמיות, והשני, הזרם של אחד העם, שנקרא הציונות הרוחנית, בוא נקים מדינה כאיזה מין מרכז רוחני שישפיע באופן סגולי על כל העולם היהודי, מעצם זה שהוא יהיה פה. כן, בהחלט כך מלמדים אותו וכך זוכרים אותו. אבל דבר מעניין שכמובן כשאנחנו קוראים אותו, מתעמקים בכל ההיסטוריה, גם כולל ההיסטוריה של ויכוחים בין הרצל לאחד העם, הסיפור הופך להיות הרבה יותר מעניין ושונה ממה שאנחנו תופסים. אז אולי דבר ראשון, לפני שאנחנו בכלל נכנסים לעומק של דעותיו, קודם כל אני ממליץ לכולם לקרוא את אחד העם. כי הכתיבה שלו היא נהדרת, היא מדויקת להפליא, היא בעברית יפה מאוד, הוא חדשן גדול מאוד של פובליציסטיקה עברית, ואני חושב שבקרב הוגים ציונים היו רק שני פובליציסטים שהעברית שלהם הם באמת אומנות, זה ז'בוטינסקי מצד אחד, ואחד העם מצד שני. זאת אומרת, זה מה, ביאליק? לא, אני לא חושב כך, ואנחנו אולי נוכל גם לדבר קצת על ביאליק. גם ברל כתב עברית יפה. טוב, אני לא... אבל כל מי שקורא את אחד העם, כאילו, לא יכול שלא להעריך את הדרך שבה הוא כותב, הדרך שבה הוא מבטא רעיונות, הרבה פעמים זה רעיונות מאוד מאוד מורכבים, וחבל מאוד שאנחנו בדרך כלל מכירים את אחד העם ככה מאיזושהי שורה אחת או איזו סיסמה אחת, שלא תמיד, דרך אגב, מבטאת את מה שהוא באמת חשב, ומי הוא היה מבחינה היסטורית. ואתה כבר ישר התחלת עם הבחנה הזאת בין הציונות המדינית שנניח מחפשת פתרון לאנטישמיות או ציונות הרוחנית של אחד העם כאילו היא אנטי מדינית וכך באמת בדרך כלל הדיכוטומיה הזאת מוצגת, אבל צריך להבין כמה דברים. הם כאילו ידועים, כולם איכשהו מכירים אותם, אבל לא מכניסים את הדברים האלה לתודעה שלהם. דבר אחד, להכיר את זה, דבר שני שזה להיות מודע באופן אקטיבי לאיזושהי עובדה. אז קודם כל התנועה הציונית לא התחילה עם הרצל, היא התחילה עם חיבת ציון. היא התחילה בתחילת שנות ה-80 מתוך התנועה הספונטנית של לא מעט יהודים, במיוחד בקיסרות הרוסית, של הקמה של מושבות בארץ ישראל, שהתאגדו ב-1884 לתנועה של חובבי ציון. ומכל הבחינות זאת תחילה של התנועה הציונית, אגם שכשאנחנו קוראים את הרצל מדינת היהודים, הוא מתייחס
ציוניסטים, זאת אומרת, אלה שקיימים לפניו, מי הם אלה שקיימים לפניו? קודם כל יש חוג של נתן בירנבאום בווינה, שהוא ממציא את המילה הזאת ציוניזם, זה בשנות 90, אבל יש גם ציונים של אוהבי ציון, שברגע שהרצל כותב את מדינת היהודים, הוא פחות מודע בעצם למה שהם עשו. עכשיו, בתחילת שנות ה-90, של המאה ה-19, מכל מיני סיבות די אובייקטיביות, התנועה הזאת נכנסת למשבר חמור, והם רואים מהסיבות הפוליטיות, הדיפלומטיות, הכלכליות, הפרויקט הזה של הקמה של מושבות בארץ ישראל הולך ומתפרק. וגם מי שאנשים ראו כמנהיג הבלתי מעורב שלהם, פינסקר, וכאן עולה על מרכז במה אחד העם, שהוא היה כאילו מבקר של חובבי ציון, אבל הוא מבקר של חובבי ציון מבפנים. ואז הוא מנסח את התפיסה שלו של המרכז הרוחני, אבל בפועל מה שאחד העם, מישהו היה אחר, הוא היה סוג של מנהל חדש שמבריא את החברה. אחד העם הוא היה בן אדם עם ניסיון ניהולי מאוד עשיר ומאוד מוצלח, הוא ניהל אחוזתו של הוריו, ואחר כך גם עבד אצל וסוצקי, הוא היה איש עסקים. בסגנון המהוגן של מאה ה-19. והוא אמר, אוקיי, החברה שלכם אין לה חזון, אין לה כלום, אני לא יודעת מהי, הכל מתפרק. אז אנחנו צריכים למשמע את עצמנו ולעשות הכל לפי סדר. זאת אומרת, באף שלב אחד העם לא חשב שלא צריך ליזום איזשהו דברים פרקטיים בארץ ישראל ולא להקים חברה, הוא אמר, אנחנו צריכים לעשות את הדברים בצורה מתוכננת ולפי סדר ואולי קצת לצמצם. כמו שמישהו בא, מבריא את החברה העסקית, הוא רוצה לצמצם את כלומר, לחתוך את ההפסידים. כן. פיתור עובדים. כן. וזה מה שהוא אמר, לפני שאנחנו בכלל נכנסים לעניין הזה, אנחנו צריכים לחשוב, אוקיי, מה תהיה, לשם מה אנחנו עושים את זה. ומכיוון שהוא אומר, אתם רואים, אתם לא תצליחו מהר להביא המון יהודים לטריטוריה, זה לא עובד גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה פוליטית, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבנות חברה רב שכבתית בריאה, וכשחשב על מרכז רוחני, הוא חשב על עילית האינטלקטואלית, לא רק, אלא על כל רבדי החברה, כולל עיקרים, שהם ייצרו בתוך ארץ ישראל חברה עברית, שתהווה מין נקודת משיכה לכל היהודים בעולם, לשקוט ולפתח את תרבות המשותפת. כי מה שאחד העם פחד ממנו במיוחד היה שהיהודים בכל מיני ארצות שבהם הם חיים, הם הולכים להיפרד אלה מאלה, ולפתח תרבויות יהודיות עצמאיות בכל אזור, נניח יהודים רוסים, יהודים גרמנים, יהודים של אמריקה, הם לא יכירו זה את זה בעוד דור או שני דורות, ובשביל זה צריך איזשהו מרכז שייצור, יעבוד מגנט לכל היהודים, שהוא ייצור מן סטנדרטים תרבותיים, גם ברמה של תרבות גבוהה, וגם ברמה של תרבות יומיומית של התנהגות של בני אדם אל מול אלה, וזה בעצם היה הרעיון שלו. עכשיו, ואז פשוט פתאום צץ לו הרצל, משום מקום, הוא לא הבין מי זה, מה זה, איך זה כאילו, בן אדם הזה אפילו לא מודע לזה שיש כבר תנועה ציונית. ושתי נקודות ביקורת העיקריות שלו על הרצל הם כאלה. דבר אחד העם פשוט ממשיך את הביקורת שהייתה לו כבר על חובבי ציון, הוא אומר, אנחנו חובבי ציון לא הצלחנו להביא בזמן כל כך קצר, כל כך הרבה יהודים לארץ ישראל, אז מה, הרצל עכשיו יצליח את זה, כלכלית זה לא עובד, הוא חושב במושגים הכלכליים האלה. אחד העם. זה דבר ראשון, אבל דבר שני, וכאן הרבה אנשים עושים טעות, כי הם חושבים שכביכול הרצל היה בן אדם שרצה להקים איזושהי מדינה לחלוטין מנותקת מהאחדות, מדינה חילונית. הרצל חשב על מדינה חילונית במובן המוסדי, זאת אומרת, זו מדינה שבמובן שתהיה בהפרדה של דת מדינה. אבל הוא חשב במושגים של אירופאי סטנדרטי של סוף מאה ה-19, ומבחינת האירופאי סטנדרטי של סוף מאה ה-19, יש מן שני רבדים לכל חברה. יש הרובד העממי הרחב של אנשים מסורתיים, שיש להם אמונות כאלה ואחרות, ויש אנשי דת שמספקים
את הצרכים הרוחניים ברמה היומיומית, ויש גם אלית שהיא יותר מתקדמת, היא יותר חופשייה בדעותיה, ותהיה לו תרבות ברמה יותר גבוהה. אז לשני הסוגים של האנשים האלה הוא נתן פתרונות. הוא אמר, בעצם, איך שאני רואה, וזה די בולט גם בשני ספרים של הרצל, שבעצם ברמה הקהילתית, רוב העם היהודי, הוא הרי מסורתי. אז היו שם כאילו מין מועצות, או לא קרא לזה ככה, אבל מועצות דתיות, היו רבנים שיספקו שירותי דת לקהילות האלה. קהילות, כן. והם גם, רבנים היו אלה שינהיגו את הציבור בדרך, במעבר לארץ ישראל. כי מי הרי המנהיג הקהילתי? הוא הרב, כך חושב הרצל. וכמובן תהיה עילית מתקדמת, שתהיה תרבות יהודית אבל מתקדמת, תרבות בעלת תכנים יהודיים בסוגות הסטנדרטיות של המאה ה-19, כמו אופרה, אבל אופרה בנושאים יהודיים. כך חשב הרצל, והעניין הראשוני לא היה חשוב לו. אומר רוב, או כמעט אין יהודי שמדבר עברית שוטפת. אז מן הסתם יהודים יביאו את שפותיהם מהגלות, ואז זה יתברר מה יהיה, הוא לא רצה לקבוע בעצם מה בסופי. עכשיו, אחד העם יצא מקבוצה של משכילים יהודים רוסים, שכל הדרך שלהם של הציונות הייתה בכך שהם יוצרים תרבות חלופית לתרבות הרבנית. לא כל חובבי ציון היו כאלה, היו שם גם אנשים, גם רבנים, אנשים מסורתיים, אבל האנשים הכי, בוא נאמר, אקטיביים והכי פורצי דרך היו כאלה. זאת אומרת שאחד העם השתייך בעצם לאיזושהי קבוצה, שהיא סוג של רפורמה של היהדות, זאת אומרת, אני לא אומר... לא רפורמה של יהדות. שנייה, לא רפורמה במובן הגרמני, אלא הם באים ואומרים, אנחנו רוצים לייצג יהדות אחרת. רוצים יהדות עם יהודי אחר. במושגים שלנו. לא, אבל אני אומר, הם לא באים ואומרים, אנחנו בועטים ביהדות, הם באים ואומרים... בועטים. לא, בעיניהם הם מייצגים את היהדות הנכונה. העם היהודי הנכון. אני לא רוצה, כאילו, אם אנחנו אומרים יהדות, אנחנו עלולים לחשוב שמדובר בדת. הוא לא רוצה דת יהודית. אוקיי, אז בוא תסביר. הוא רוצה עם יהודי. עם בעל תכנים לאומיים יהודיים. ורוב האנשים האלה מסוג זה מה שהם רוצים. יש אנשים מסוגים שונים שבאו מהדור הזה, אליעזר בן יהודה ואחרים, יש להם תוכניות שונות. אם כי אליעזר בן יהודה הוא הראשון שממצא העניין הזה של מרכז רוחני. במאמר שלו. אוקיי, אבל אתה התחלת איזשהו משפט, ניסיתי לשקף אותך ואני רואה שלא הצלחתי. לשקף אותי אף פעם לא מצליח, כי אני משקף את עצמי הרבה יותר טוב אז, כי בדרך כלל אני מאוד בורר במושגים שאני אומר, וכרגע משתמשים במושג קצת אחר, זה עלול להטות את אבל טוב שלפעמים מנסים לעשות את זה, כי אז זה נותן לי הזדמנות גם לתקן את האי-הבנות שיכולו להיות. אחד העם ורוב החובבי ציון אחרים, האקטיביסטים, היו שם גם הפלג הדתי, הם רצו להפוך או בעצם, איך נאמר, לתרבט את העם היהודי, להפוך את העם היהודי ללאום. על פי כל מיני קנה מידה, והייתה מחלוקת מה חשוב יותר, מה חשוב פחות מבחינתם, אבל הדבר החשוב ביותר מבחינת אחד העם, הייתה השפה העברית. זאת אומרת, העם היהודי, מה שמשותף לכל היהודים, זה צריכה להיות התרבות העברית. עכשיו, מהי התוכן של אותה תרבות עברית? זאת סיבה, זאת שאלה אחרת, והיו שם כמובן לא מעט התלבטויות וחולקי דעות, ויכול להיות שגם אחד העם לא היה לגמרי בטוח מה זה, אבל דבר ראשון, זה צריכה להיות חברה חילונית דוברת עברית. זה היה ברור לאחד העם, ודרך כלל זה ברור לאותם אנשים שהדת עוד מעט הולכת להיעלם בכל מקרה. עכשיו, ואז הוא מסתכל שבאים אנשים כמו הרצל ונורדאו, והופכים, כאילו מבחינת החזון הציוני שלהם, מבחינים את הרבנים לסוג של מבחינת המייצגים של הקהילה של הציבור היהודי המסורתי במזרח אירופה. ואת זה אחד העם לא יכול לקבל. כי מבחינתו זה כאילו פשוט סותר לו את התוכנית, את הפרוגרמה התרבותית שלו. הפרוגרמה התרבותית שלו היא באמצעות הציונות הזאת, להפוך את העם היהודי לעם נבדל ומודרני. ופתאום בא הרצל ואומר, לא אכפת לי שהם הלכו לבית כנסת, לא אכפת לי שרבנים יהיו אבל בעיני אחד העם הוא כמו
ההיסטוריציזם המרקסיסטי שאומר להיסטוריה יש כיוון הכרחי ואנחנו רק חוברים אליו, או שהוא בא ואומר אני רוצה להגיע לעם חילוני מודרני ובוא נעשה מאמצים לכיוון הזה. אוקיי, זה לא רק מרקסיזם, כמעט כולם, כל הסוציולוגיה הליברלית וכל, אם אתה מסתכל על סוף מאה ה-19, תחילת מאה ה-20, זה כולם חיים בתודעה או מודעות לכך שהעולם מתחלם. והולך בהכרח לשם, בהכרח יש דטרמיניזם היסטורי. לא בהכרח דטרמיניזם במובן המרקסיסטי, כי אצל מרקסיזם היו גם הסברים בדיוק איך זה יהיה, אבל גם אם זה לא דטרמיניסטי, וגם יש סטיות בדרך ודברים כאלה, אבל ברור שמודרניזציה זה חילול, זה ברור לכולם כמעט, ברור שהדת זה עניין של העבר. בשביל אנשים כמו אחד העם, עכשיו זו בדיוק השאלה, איך אנחנו נשארים יהודים, או אולי אפילו הופכים ליהודים יותר טובים, בתנאים המודרניים שהם התנאים החילוניים ממילא, זאת אומרת, זה מובן מאליו שהתנאים האלה יהיו חילוניים, על מה, כאילו, הרי אחד הפתרונות הייתה התבוללות, זה פשוט יהודי יהפוך לבן עם אחר, כי זה היה כביכול רק עניין של האמונות תפילות ומסורת ודברים כאלה, ואנשים כמו אחד אומרים לא, יש לי פרוגרמה תרבותית חלופית. עכשיו, הוא לא היחיד שהציע פרוגרמה חלופית, היו המון פרוגרמות תרבותיות חלופיות. לבונד הייתה פרוגרמה תרבותית יידישיסטית. לדובנוב הייתה פרוגרמה אוטונומיסטית, ששילבה בין כל רבדי התרבות היהודית, כולל גם יידיש, אבל גם עברית. אחד העם היה לחלוטין תומך בתפיסה שיהודים לא יוכלו להשתלב, או אין להם מה להשתלב בעמים האירופאים הקיימים, ויש להם איזשהו מקור שורש תרבותי נבדל, שהוא לא אירופאי אגב, מבחינתו, ויש להם גם מין ליהודים, מתוקף ההיסטוריה שלהם הארוכה, אני לא יודע, או רוח לאומי, אני לא יודע מאין זה בדיוק בא, אבל יש להם גם איזושהי אינטואיציות מוסריות הרבה יותר מפותחות מאשר עמים אחרים. הם מצטיינים בזה, יש עמים שמצטיינים בדברים, במוזיקה, בכל מיני דברים, יהודים מצטיינים בהתנהגות מוסרית, כך חשב האדם. אלא מה? היכולות האלה נשארו, התנוונו בעקבות כמה מאות שנים של הרודנות הרבנית. זאת אומרת, היהודים, הם הפסיק היצירתיות המוסרית שלהם, זאת אומרת, פעם האחרונה שזה קרה להם, שהם יצרו משהו על בסיס אינטואיציית המוסר שלהם, זה היה בתקופה של משנה. וכל שאר מה שנכתב, זה פשוט נכתב כסוג של רודנות של אותו ספר משנה, שהוא לא מתאים כבר לרמה המוסרית המודרנית. אז היהודים חייבים להחזיר לעצמם את היכולות המוסריות האלה, בוא אומר, לשים בצד את כל הדברים אין בהם שמץ של יצירתיות, מבחינתו זה רוב התרבות הרבנית ב-2000 השנים האלה, ולהתחיל ליצור את התרבות העברית, כאשר דגם של איך שפעם עשו, זה היה משנה, כאשר חכמי משנה, פשוט מה שמאפיין אותם, שלא אכפת להם, האם הם פועלים לפי מסורת או לא. הם יכולים לעשות מה שבא להם. זאת אומרת, הריבונות והיצירתיות המוחלטת של חז"ל, זה מה שמושך אותו. הוא לא חושב שהצורה של חז"ל כבוי מתאימה לעדות המודרנית, הוא חושב שהעצם החדשנות שלהם, והיכולת שלהם להמשיך את חיי האומה, ולהעמיד פנים כאילו שזה המשך, למרות שזה לא המשך. זה מה שחשוב. ואיפה בא לידי ביטוי הקטע הסוציאליסטי, הקטע של בסוף אחד העם ותלמידו, ולפחות מי שהחשיב את עצמו כתלמידו, ויצמן? לא אחד העם ולא ויצמן לא היו סוציאליסטים. ויצמן שיתף פעולה עם סוציאליסטים, אחד העם בוודאי לא היה, ויש איזשהו טקסט, אני נחשפתי אליו לאחרונה, הטקסט של גרשום שולם, שהוא מעריץ את אחד העם, והוא כותב, נכון, שהוא, אחד העם לא שותף לתפיסה שלנו, כי התפיסה שלו בעל הביתית. בעל הביתית זה שנעניין של בעלי עסק, בוא נאמר שהוא קפיטליסט, אחד העם. ואנחנו סוציאליסטים.
אז מהבחינה הזאת, אחד העם כמובן שייך לאינטואיציות הליברליות של סוף מאה ה-19, זה אגב, זה מקורות ההשפעה שלו, מקורות ההשפעה שלו זה הסוציולוגיה הליברלית של מאה ה-19, אבל בהסתייגות שהוא גם מבחינה לאומית, יש לו קולקטיביזם מהסוג הצרפתי. זאת אומרת, הוא כן חושב שהתגייסות של הרוח האומה לתוך איזשהו מפעל קולקטיביסטי, זה דבר שצריך לשאוף לה. אז הוא לא, במובן הזה הוא לא ליברלי אינדיבידואליסטי כמו שנניח הרצל היה, אבל סוציאליסט הוא לא, כן. איזה עוד אלמנטים בהגות שלו אתה חושב שכדאי להציג ככה בתור הקדמה בשביל להבין, כי יש לו מאמרים מוכרים כמו לא זו הדרך, מדינת היהודים וצלת היהודים. לא זה הדרך, כן, זה פשוט, עכשיו, אז אני אתן כמה. יש לו מאמר על משה מאוד מפורסם. אז אני אתן כמה מאמרים שלדעתי חשוב מאוד לקרוא. שנייה. זה בהתחלה, התוכן עניינים. התוכן בהתחלה, כן. אגב, זה כרך נפלא, אני מאוד אוהב את הריח של זה ואת הגרפיקה. אני חושב שזה פה. כן, כן, אוקיי. אז מהמאמרים המוקדמים, אני הייתי קורא את האדם באוהל, תורה של בלב, וחיקוי והתבוללות. עכשיו, חיקוי והתבוללות זה מאמר מאוד חשוב, למרות שמכירים אותו לא כל כך מתעמקים במה שנאמר בו, כי יש מין איזשהו סטריאוטיפ שאחד העם פחד מהתבוללות, כביכול הוא חשב שזו הסכנה הכי גדולה של העם היהודי, כשקוראים את המאמר הזה רואים שזה בפירוש לא נכון, והוא אומר בפירוש שזה לא משהו מפחד ממנו, ועוד לפניו יש מאמר שתי רשויות, הוא מאמר די מורכב מבחינת הטיעון שנעשה שם, אבל הוא מאמר מאוד, מאוד חשוב, כי בעצם המהות של הטיעון במאמר הזה, המהות הזאת היא שהוא אומר, הוא בעצם מציג את עצמו כחתרן בסתר. הוא אומר, הדבר, אם אנחנו באמת רוצים להשליך, כאילו, לאפשר למסורת ולדת למות, בדרך שלו, אנחנו צריכים לעשות את זה בדרכי נועם. אם אנחנו מביאים את זה לכדי קונפליקט, זה ייצור את הריאקציה, ואז הדת לא תיעלם. אגב, ואחד העם במובן הזה דיבר במתינות, והיה בסולידיות כזאת, הרבה אנשים לא תפסו מיד את הרדיקליות של הדבר הזה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הרבנים בחובבי ציון, בשנות ה-80 ו-90, אנחנו רואים שאין להם בעיה עם הפעילים, אפילו הרדיקליים הסוציאליסטים ביותר בשנות ה-80, הם מסדרים איתם, ומשתפים פעולה, כי זה בא על סוג של תפיסה, אוקיי, אנחנו לא מתערבים בעניינים של שני, אתם עוסקים בהתיישבות, אנחנו עוסקים בעניין הרוחני. ופתאום, בשנות ה-90, על במה מופיע אחד העם, ותומכי אחד העם מקימים גימנסיה ביפו, שהיא לא מלמדת לפי מסורת, יש שם רוח מאוד חילונית. גימנסיה הרצליה. אחר כך, אבל זה אמצע שנות 90. וזה גורם לכך שפתאום אנשים כמו הרב פינס, ומתחיל לחשוב שאחד העם הוא זאב באור כבש. וגם שמואל מוליבר, למרות שהוא מגן על אחד העם, אבל הוא אומר, אוקיי, אחד העם הוא לא ממש מייצג את כל זה. זאת אומרת, האנשים האלה מבינים את הרדיקליות של התפיסות של אחד העם, ומה שהיום מטושטש ומאומם ככה, אנשים חושבים, זה היה איזשהו בחור מסורתי כזה נחמד, לא ולא. הרבנים האלה ידעו בדיוק עם מי יש להם עסק. עכשיו, מאמרים קצת יותר מאוחרים, זה הביקורת על אלטנוילנד של הרצל, ואני גם הייתי ממליץ על מאמר שלילת הגלות, זה כבר יותר מאוחר, אני חושב שזה מספיק כבר הרשימה שאני נתתי. אתה יכול להסביר שלילת הגלות? כי בעצם אפשר להגיד, ציונות, היום שאנחנו אומרים ככה ציונות בלי להזכיר את זה הוגה, אז זה שלילת הגלות, אנחנו אומרים בעצם מי שיורד מהארץ, זה כמו שרבין אמר נפולת של נמושות, ובעצם המטרה של הציונות זה להביא את
כל, או את הרוב המוחלט של עם ישראל, לארץ ישראל, ומי שלא פה, אז הוא בעצם, הוא בזוי. אוקיי, שאלת הגלות, זה ביטוי מאוד נפוץ אז, זאת אומרת, זה חלק מהדיון הציוני, פשוט אחד העם נכנס לתוך הדיון הזה, ומנסה להסביר מהי עמדתו ביחס לגלות. שהרי מצד אחד הוא בעד שרוב, לא שהוא בעד, אבל הוא חושב שהמצב הוא כזה שרוב היהודים יישארו בגלות. אגב, זו עמדה שהיא לחלוטין טבעית לחשוב לבן אדם בתחילת מאה ה-20. בסך הכל כמה יהודים יש בארץ ישראל, ויש קהילות מאוד מאוד מפוססות, עתיקות, במיוחד במזרח אירופה, אבל לא רק. אז הוא אומר, אין דרך להביא את רוב האנשים האלה לארץ ישראל. עכשיו, אבל הוא שולל גלות, במובן הזה שהוא לא חושב על יהודים כעם אירופאי סטנדרטי, שצריך להידמות לעם אירופאי אחר. וכאן הוא נאבק נגד, בשתי חזיתות הפוכות כביכול, אבל הוא מאשים אותם באותו דבר. הוא מתווכח עם אוטונומיסטים, זה שרוצים פשוט נניח להקים חברה יהודית, לפתח אוטונומיה תרבותית נניח במזרח אירופה, אפילו אולי בשפת יידיש. מצד שני הוא נגד ציונים המדיניים של הרצל. ומבחינתם שניהם רוצים לעשות את אותו דבר, לעשות את עם ישראל, עם ככל העמים, שדומה לעמים קטנים אחרים. אומר, בעצם מה שאתם אוטונומיסטים רוצים לעשות זה להפוך יהודים כאילו הם סלובקים או ליטאים, גוי מאתמול, כך הוא אומר. אבל הוא חושב שלעם ישראל גורל היסטורי מיוחד כמו לעמים הגדולים. אלא מה? הוא לא יכול לשאוף להקמה של אימפריה פוליטית יהודית. כלומר, אני מאמין שאם הייתה התכנות פוליטית, אחד העם היה קורא לא להקמה של מדינה יהודית בארץ ישראל, אלא להקמה של אימפריה יהודית בכל ארצות משאבים של יהודים. אבל מכיוון שהוא, ברור שזה בלתי אפשרי, כי באף אחד מהמקומות האלה אין ליהודים המיעוט קטן עם כוח פוליטי קטן, אז לפחות צריך לעשות מין סובלימציה של הדבר הזה, על ידי יצירה של אימפריה יהודית תרבותית, שהמרכז שלה, מין מטרופולין שלה, נמצא ביישוב בארץ ישראל דובר עברית. ולמה בכלל אנחנו כל כך מחשיבים את אחד העם, או כל כך זה, זאת אומרת, התפיסה שלו נשמעת כמו תפיסה כזאת, מאוד מדויקת, מאוד מורכבת, זאת אומרת, בסוף, מבין הוגי הציונות, אז בסדר הגודל, אז נגיד הרצל, ואז אחד העם, או אפילו אחד העם, ואז הרצל, זאת אומרת, הוא אחד מהשניים או שלושה הכי חשובים. בוא אומר כך, היסטורית, כפי שאני ניסיתי להסביר, אחד העם באמת היה המנהיג של תנועה ציונית לפני הרצל, בפועל זה היה ככה. כך שהייתה שם גם לא מעט קנאה בזה, ברגע שהרצל פשוט לקח ממנו בכורה. מי היה בן אדם שהשפיע על כולם לפני הרצל? זה היה אחד העם. כל האלה שהייתה להם איזושהי תוגה לציון בשנות 90, את מי הם קראו? הם קראו את אחד העם, ופתאום בא האיש הזה לא ברור מי הוא מה או מי וינה, והוא טוען לעצמו את הקטע הבכורה. אז העניין הזה של כמין עצבים, כאילו, ואיזושהי רתיעה אישית אפשר, כאילו, ממש לפסול את זה. זה דבר ראשון. דבר שני, בעצם המחלוקת הראשונה בציונות הייתה סביב אלה שתמכו באחד העם, או טענו שהם תומכים באחד העם, והרצל ותמכיו, וזה נקרא פולמוס התרבות. כי באו אנשים שמאוד הושפעו מתורתו של אחד העם, בלי קשר אם הם הסכימו לגמרי איתו או לא, אני חושב שהם לא היו כמו אחד העם. אוקיי, זאת אומרת, לא צריך, אבל הם הציגו את עצמו כמייצגי הקו של אחד העם, ומהו הקו? שתנועה ציונית צריכה לא רק לפתור בעיה פרקטית ליהודים, אלא גם לשנות את אופיו של העם היהודי. להבריא את העם היהודי. כמו גם אחד העם חשב שצריך להבריא את העם היהודי. אז האנשים האלה דרשו מהרצל שהם יכניסו גם פעילות תרבותית לתוך אחד המטרות של התנועה הציונית, כמה שמות בהקשר, זה חיים ויצמן, לאו מוצקין זה שם ציוני חשוב, מרטין בובר הצעיר, שלא לבלבל אותו עם מרטין בובר קצת יותר מבוגר,
שאחר כך התפתח ממרטין בובר צעיר. אגב, מאיר דיזינגוף היה בהחלט אקדמיסט, והם הקימו משהו, הם קראו סיעה דמוקרטית. הם אמרו, אוקיי, הרצל אתה מתנהג יותר מדי כמו דיקטטור, ואנחנו סיעה דמוקרטית, אנחנו גם רוצים פרוגרמה תרבותית. והרצל ככה ניסה לתמרן בין כולם, בצד אחד הוא הציע שבראש הוועדה התרבותית יעמוד אחד העם, אבל זה לא, כאילו הוא רצה ככה קצת לקרב אותו כדי לקטוע אותו, מצד שני הרצל דאג שגם הדתיים יקימו את הסיעה שלהם, כקונטרה את המזרחי. כן, את המזרחי. מזרחי זה הוקם לחלוטין בעידוד ובהסכמה של הרצל, ומזרחי שיתפו פעולה עם כל הרעיון של הרצל, כולל אוגנדה, ובגלל זה, כי הרצל ראה במזרחי את משקל הנגד, נגד כל אותם יהודים רוסיים מוזרים, שרוצים איזשהו פרויקט של תרבות עברית, שלא הבין מה זה. גם אני לא מבין עדיין מה זה. זאת אומרת, הם רוצים תרבות, איזה תוכן תרבותי? הרי אתה יודע, לעולם היהודי הדתי יש הרבה מאוד תוכן שאפשר לעסוק בו מהבוקר עד הלילה למשך כל החיים. איזה תוכן יש לתרבות צרפתית? סופרים גדולים. גם בעברית יש סופרים גדולים. אבל הם נוצרים, זאת אומרת, הרי אנחנו יכולים להיות בוודאות לטעון שבעוד 100 שנה יהיה קנון צרפתי אחר אולי. אולי יהיו סופרים צרפתים תוך 100 שנה שאנחנו לא מכירים אותם עדיין. אבל הם יהיו הביטוי לצרפתיות בעוד 100 שנה. כך תרבות מתפתחת. נכון. בסוף מאה ה-19 לא היה ביאליק בתרבות העברית, ועכשיו יש ביאליק. אז זו דוגמה, אנחנו אף פעם לא יכולים לחזות מראש, אנחנו צריכים לתת כלים לתרבות, לאפשרות של התפתחות מגוונת ועשירה, והיא תעשה את זה בעצמה. למה שאתה צריך לקבוע מראש תכנים? זה בדיוק מה שאחד העם כותב. במאמר תורה שבלב, הוא אומר, יש טעות לחשוב שאנחנו עם של ספרים, כי אנחנו עם של ספר. הוא אומר, זו טעות, אנחנו לא עם של ספרות. לצערנו, אנחנו עם של ספר. הגיע הזמן להתנתק מהספר כדי להתחיל לכתוב ספרות. זה מה שאחד העם, נכון שזה יכול להיות מפתיע לגבי כל הסטריאוטיפים שיש לגבי אחד העם, אבל זה משהו כותב שחור על גבי לבן. אוקיי, בעצם הם רצו איזושהי פרוגרמה תרבותית שתהיה בתוך התנועה הציונית, שהתנועה הציונית תעודד אותה, ואפשר להגיד ששוב, אני לא יודע אם אני מדייק, אבל שבעצם כנגד זה ז'בוטינסקי דיבר על החד נס, הוא דיבר לא, אני יודע שאני מעוות, אני אתן לך לתקן אותי. אוקיי. זאת אומרת, ז'בוטינסקי בא ואמר, יש לנו מטרה אחת, הקמת מדינה, ולא הקמת מדינה סוציאליסטית, ובהקשר הזה, אני כמובן מעוות, אבל בעצם ז'בוטינסקי בא ואומר, בוא נקים מדינה, והתרבות שתתפתח היא התרבות שתתפתח, אבל קודם כל בוא נקים מדינה, שזה אומר צבא, יחסי חוץ, כלכלה, ואל תבלבלו אותי עם עוד מטרות שיש לתנועה הציונית, ואחד העם או הסוציאליסטים מנגד אמרו, לא, יש פה עוד מטרות, מטרה התרבותית, המטרה הסוציאליסטית. אוקיי, ז'בוטינסקי עבר תקופות, אז חד נס זה סיפור ספציפי שהותם לתוכנית פוליטית ספציפית או לסיטואציה בין שתי מלחמות העולם. אבל בגדול ז'בוטינסקי ואחד העם יש להם הרבה מהם משותף. והדבר העיקרי המשותף להם ששניהם שמים בראש של התרבות היהודית את השפה העברית. אחד העם, למרות שהוא היה תלמיד חכם והיה בקיא בכל הספרות התורנית, מבחינתו הדבר שעומד בראש זאת השפה הלשון העברית, ובאמצע שנות ה-90 הוא יוזם, הוא כותב לויסוצקי כמה מכתבים לגבי ליזום פרסום של מעין ספר כינוס על כל דברים העיקריים בתרבות היהודית, מין אנציקלופדיה כזאת, זה לא הסתייע אז, אבל זה היה הרעיון, והיו שם צריכים להיות הרבה מאוד רבדים, גם אישים, גם דברים שקשורים לדת והיסטוריה, אבל במקום הראשון זה הלשון העברית. זה הדבר העיקר. וכמובן מבחינת ז'בוטינסקי שנולד במשפחה מבוללת, והדבר העיקרי שמילדותו, קישר אותו תרבותית לתרבות היהודית זה השפה העברית. השפה העברית הוא כבר הכיר מילדותו. וכמובן שברגע שהוא מצטרף כאדם צעיר לתנועה הציונית, הוא די מהר לוקח את הצד של אלה שמדברים על המרכזיות
של השפה העברית. זאת אומרת, בהקשר הזה הם לחלוטין מסכימים. איפה הם לא מסכימים? באשר לשאלה, בואו נקח, שניהם מסכימים שצריך להשליך בצד את התרבות של הגלות, במיוחד את התרבות התורנית. איפה שהם לא מסכימים, זה שאחד העם, יש לו מין רומנטיזציה של העם היהודי, כעם בעל תפקיד היסטורי ובעל אינטואיציות מוסריות. לז'בוטינסקי אין דבר הזה. הוא חושב שבסופו של דבר יהודים הם עם ככל העמים, הם צריכים לשקוד כאחד העמים שתורמים באופן שווה לציביליזציה ולתרבות האוניברסלית, וגם שאין איזשהו יתרון מוסרי ליהודים. כמו שיש אצל ז'בוטינסקי מאמר מאוד מפורסם בשם במקום אפולוגיה. הוא כתב ב-1911, ואז הוא יוצא נגד אותם יהודים שמנסים כל הזמן להצטדק בפני האנטישמים. לכמה מאזינים אולי זה יהיה מוזר, שהיו כל מיני השמעות כלפי יהודים גם לפני התנחלויות וכיבוש ודברים כאלה, אבל זה אכן ככה היה ב-1911, אחרת ז'בוטינסקי לא היה מגיב על דברים האלה. והוא אומר שם, לעם היהודי יש בדיוק אותו זכות למנוולים משלו, כמו לכל שאר העמים. אנחנו לא צריכים להוכיח שאין לנו מנוולים, בטח שיש לנו מנוולים, וזה הזכות הקדושה שלנו שיהיו לנו מנוולים. אבל מבחינת אחד העם, במובן מסוים אנחנו כן יש לנו איזושהי טענה למוסריות יתר, זה ההבדל ביניהם. ואתה בהרצאה שלך שבעקבודה בעצם הזמנתי אותך, אמרת שבעצם אין קשר בין אחד העם לבין, או הקשר הוא לא כל כך חזק, בין אחד העם לבין מסורתיות, כי הרבה בתי מדרש של היום, כל מיני כזה אין פרט, מבוע, הסגנון הזה, בתי מדרש חילונים, באים ואומרים, הנה, אנחנו רוצים תרבות יהודית, חילונית מסורתית, מין כזה מסורתיות אשכנזית שנתלית באחד העם, ואתה אומר, אין מה להתעלות באחד העם בשביל להחזיר את האהבה לקידוש, לשולחן השבת ולפסח נכון, יש דרך אגב, יש מי שכן אפשר להאחז בו, וזה דווקא ביאליק. ביאליק ממש, נכון. ביאליק, אבל בדיוק בגלל זה ביאליק הוא לא אחד העם. עכשיו, ביאליק החשיב את עצמו כתלמיד של אחד העם, אבל אנחנו תמיד יודעים שיש סיטואציה שמישהו חושב שהוא ממשיכו את תלמידו, והוא עושה משהו הפוך, זה כאילו זה דבר הכי נורמלי. אז ביאליק אולי לא מההתחלה, אבל יש לו, כאילו מבחינתו יהודיות, למרות שהוא תמיד, שוב, הוא גם חי בעבירה הזאת שדת של עניין של עבר. שוב, זה ברור לכולם שם. אבל יש לו געגועים לעולם של בית המדרש. והוא איכשהו רוצה להרגיש את עצמו כמפתח תרבות עברית כחלק עם העולם הזה. ואז הוא כותב את המאמר הזה, הלכה והגדה, שבעקבותיו המוזות מענישות אותו על ידי זה שהוא לא מסוגל יותר לכתוב שירים. כי שם הוא יוצא נגד אידיאל היופי. רגע, זו תופעה הזויה, אני רגע אגיד אותה. ביאליק הוא המשורר הלאומי כמובן. נכון. והוא, יום שהוא עלה לארץ, או אתה מדייק ואומר... לא, אני לא מדייק, אני סתם כאילו קצת מטריל. לא, אבל יש פה עובדה. כן. לא משנה רגע מה הסיבה לעובדה הזאת, אפשר להתווכח עם חוקרים של ביאליק. אתה לא חוקר, אתה... אני לא חוקר של... לא. ובגלל שגם לא יהיה חוקר של ביאליק. רגע, אני אסיים את הטענה. ביאליק המשורר הלאומי, ומהיום שהוא עלה לארץ, הוא לא כתב שיר אחד. שזה פשוט, אז הוא עבד על הספר האגדה, זה הפרויקט הגדול שלו עם רבניצקי. אבל גם זה יצא לפני. נדמה לי שהם עבדו את זה כשבאודסה, לא? אני לא בטוח. חלק. אבל הוא כתב מאמרים, הרצה, נתן כל מיני שיעורי תורה, היה עונג שבת בתל אביב, בבית כנסת הגדול, באלנבי, נכון? הוא ממש היה סוג של רב חילוני כזה, שכותב מאמרים וזה, אבל הוא כבר לא כתב שירים. זה הזוי. נכון, אם אני מאמין באיזשהו עניין של גורל ושכר ועונש, אני חושב שזה עונש של המאמר הזה של הלכה והגדה. למה? מה הקשר? אוקיי, מה שקורה שם, בסופו של דבר, אוקיי, כשאנחנו מדברים על אותו דור של חוררי ציון ופעילים ציונים ואנשי תרבות עברית, שחלקם דרך אגב הסתייגו מציונות, או לא האמינו בציונות, זה גם הייתה אפשרי, אבל הם גם היו חלק עדיין של הפרויקט הלאומי העברי,
הם דיברו על התחדשות של התרבות העברית, איך היא תראה. והיו להם חילוקי דעות, היו חילוקי דעות נניח בין אחד העם לברדיצ'בסקי. כי לאחד העם גם הסגנון המתון שלו וגם המודל שלו בחז"ל לא התאים לברדיצ'בסקי שמבחינתו החזון של חז"ל זה סוג של המשך של התרופפות היהודית. ורבים מהאנשים האלה אמרו אוקיי אנחנו צריכים להכניס את מה שחסר בתרבות היהודית, היה חסר הרבה שנים בתרבות היהודית אולי זה היה חסר מכל מיני סיבות מאוד טובות, אבל כרגע אנחנו הגענו לשלב של הבן אדם כדי לחיות את החיים התרבותיים המספקים, שבן אדם יחיה בעולם שהוא מאושר בו במובן מסוים, שהוא מרגיש איתו שכל הפוטנציאל האנושי מפותח ממנו. יש לנו חסרון בתרבות היהודית המסורתית, אנחנו צריכים לשאוב את הדברים האלה מבחוץ, ולהביא אותם לתרבות העברית היהודית. ניתן רגע דוגמה, אין אמנות פלסטית בעולם העברי. למשל. אין ציורים, אין פסלים. כל הדברים האלה שהם עולם של יופי, אבל לא רק יופי, נניח לשמור גב ביום כיפור, כן? אוקיי, עכשיו. או ללכת לאופרה באופן כללי. או ביום כיפור. או תיאטרון, לא מפותח. כן, דברים כאלה לא מפותחים. ואנחנו לא צריכים לחשוב שאנחנו יותר חכמים ויותר, כי גם לאנשי השכלה יותר מוקדמים, היה להם תמיד חשוב לומר שאומנם אנחנו לא רוצים את העולם המסורתי, אבל אנחנו בתרבות היהודית אנחנו הכי טובים, וכל השאר רק מחכים אותנו. פרץ סמולנסקי היה מדי פעם, היו לו מניציות כאלה. אז האנשים האלה אומרים לא, זה בא מתוך חוסר ביטחון עצמי, אין לנו שום בעיה, ללמוד ולשלב בתוך התרבות היהודית את כל הדברים הטובים שהאנושות המציאה. כמו וברדיצ'בסקי הוא היה אולי אחד הבולטים באנשים האלה. ובלק יוצא נגדם ואומר לא, הוא פשוט, הוא בא מתוך איזושהי ראייה סקפנית שכן לתרבות היהודית יש איזשהו היגיון, ובהיגיון הזה אנחנו לא פועלים כאינדיבידואלים אלא כברגים בתוך איזושהי מפעל תרבותי גדול, שכל אחד בהלכות הקטנות מוסיף לו, כמו, הוא נותן דוגמה של מסכת שבת, שהכי ארוכה, ודברים אחרים, ויש עלינו איזשהו עול של לקדם את התרבות הזאת, הוא לא חושב במובן של עול התורה של מצוות, אבל כן, הוא כן דוגל באיזושהי סקפנות, כלפי האידיאלים הנוכרים האלה. במובן הזה אני חושב שבלק וחזון איש בסופו של דבר הם באותה דעה, רק שאחד הוא דתי, שני הוא לא דתי. שהתורה לא ניתנה כדי ליהנות מהתורה, או לספק את כל המאוויים או כל הרצונות של העולם הרוחני האנושי. יש לנו תפקיד, יש לנו עבודה, אנחנו חלק בתוך מפעל העבודה הגדול, אנחנו צריכים להיות בתוכו. ואז בלק אומר, אוקיי, ברור שההלכה באופן שהייתה קיימת לא רלוונטית לנו, אבל אנחנו צריכים לחשוב במושגים של הלכה. עכשיו, ואז החילוני הישראלי מודרני הולך לפי בלק, הוא ממציא את הלכת האופניים ביום הכיפור. את זה בלק היה מאשר. אבל אני לא יודע איך אפשר להמשיך לכתוב שירים יפים מתוך הגישה הזאת. ברגע שאתה כותב את זה, אתה לא יכול כבר להיות משורר גדול בעיניי, אבל... אוקיי, אז ביאליק רואה את עצמו כממשיך של אחד העם, אבל בעצם הם חיו רק תקופה מסוימת ביחד. מי בעיניך בתוך הדור השני, הדור הזה של ביאליק, הוא ממשיך יותר טוב של אחד העם מאשר ביאליק? זה קשה מאוד לומר, אני חושב שאחד העם מאוד ייחודי בהקשר הזה. כי הייחודיות שלו בכך שהוא שילב בין שני דברים שבדרך כלל לא הלכו ביחד. הייתה תפיסה שאנחנו עם מודרני ככל הימים, ואנחנו צריכים להשתלב לגמרי בתרבות המודרנית. אנשים מסוגים שונים, מז'בוטינסקי בימין ועד מישהו בשמאל הימין בזה. הייתה תפיסה אצל משכילים המוקדמים שאנחנו עם מאוד מיוחד, אבל לכן אנחנו צריכים לבנות על איזשהו מפעל תרבותי הקיים.
אצל אחד העם, אני חושב, בשלב הזה, אני כרגע, אתה שאלת אותי, אז אני חושב קצת בצורה ספונטנית, אז אני לא מתחייב 100% למה שאני עכשיו אומר, אבל ב-94% נניח, אוקיי? אז אני חושב שהוא בדיוק האדם שמשלב מצד אחד, מבחינת התוכן, של איך שהוא רואה את תרבות היהודית, הוא בצד אלה שרוצים תוכן שמתפתח בצורה הכי חופשית וספונטנית, אבל מבחינת הערך של זה, הוא עדיין רואה איזשהו ערך בנבדלות וייחודיות של עם ישראל. עכשיו, וזה מעניין שאפילו אנשים שהם מאוד קרבים אליו, הוא הסתייג מדעותיהם ותיקן אותם. למשל, אני בסרטון שלי, אני נותן דוגמה של יוסף קלאוזנר. יוסף לא היה בן אדם נניח שהוא תראה איכשהו קשור לסדר יום של אחד העם, כיוסף קלאוזנר, כי פשוט יוסף קלאוזנר החליף אותו בתפקיד של עורך השלוח. והוא כתב, עוד לפני שהוא היה עורך השלוח, ואחד העם היה עורך השלוח, הוא כתב מאמר תעודת ישראל. ושם הוא אומר, אוקיי, מה התפקיד, מה הבשורה של עם ישראל מביא לעולם, אם הוא המיוחד. ואז הוא הלך לפי אותם דברים סטנדרטיים, אתה יודע, נביאים, המוסר ומונותאיזם. מוסר נביאים, מונותאיזם, זה דבר סטנדרטי שרבים, או לפניו, בוודאי אחריו אמרו. ועל פניו היה אפשר לחשוב, שאחד העם מסכים עם התפיסה הזאת. אם אנחנו חושבים על אחד העם, זה מה שאנחנו היינו חושבים שהוא חושב. אז אחד העם מוצא לנכון לשים הערת עורך בסוף, שהוא ואומר שם, אתם עלולים לחשוב שאלה גם דעותיי שלי? לא, אני לא לגמרי מסכים עם זה. ומה הדבר שאני לא מסכים עם זה? אני לא מסכים עם זה אני מסכים עם זה שלעם ישראל תפקיד היסטורי מיוחד, אני לא מסכים עם זה שהוא משייך לו תוכן ספציפי. יכול להיות שזה יהיה תוכן אחר לגמרי. זה מה שאחדם. כן. עכשיו, עוד דבר מעניין על קלאוזנר, יש לו מאמר עוד יותר חשוב, זה כבר אחרי שהוא עורך שלו, מ-1909 נדמה לי, נקרא העברי הצעיר. וזה בהחלט יכול לדבר דווקא אם בוא נאמר, תאוות מסרטניות, רוצה לקרוא משהו שידריך אותו בעניין הזה, אז צריך לקרוא את המאמר הזה, העברי הצעיר. במאמר הזה קלאוזנר, הוא עובד כאילו קצת בזום של דור שלו, הוא מפחיד, הוא אומר, דור שנות ה-70 הוא כזה, שנות ה-80 כזה, שנות ה-90, אתה יודע, עכשיו זה מטשטש ולא ברור שכל ההבחנות שלו כאילו מדויקות, כך הוא אומר, אוקיי, יש, בכל עשור יש דגם שונה של אותם אנשים, חורבי ציון, דורשי שפה העברית, ויחסם לדת. ולמסורת, והוא אומר, אוקיי, בעשור כזה הם חשבו ככה, בעשור כזה חשבו ככה, ועכשיו הוא אומר, צמר דור של העברים הצעירים, שהיחס שלהם לדת הוא אדישות. לא אכפת להם, הם לא בעד ולא נגד. מבחינתם התרבות, הבסיס לתרבות היהודית, זה השפה העברית וארץ ישראל. והוא נותן כמה שמות של משוררים, כמו צ'רניחובסקי, כמו יעקב כהן, יעקב כהן אחר כך הוא זה שייתן השראה לברית הבריונים עם השיר שלו. אז הוא אומר, אלה אנשים. ועכשיו, מה קלאוזנר חושב על אותם עברים צעירים? הוא אומר, תראו, יש עם זה בעיה, זה הכל נראה טוב על הנייר, אלא מה, יש לנו עכשיו ניסיון עם הדור החדש של ילדים, שגדלים בתרבות העברית ובארץ ישראל. ומה קורה איתם? מה שחסר להם זה אותה פואטיקה, אותה תוגה לעברית ולציון שיש לאנשים האלה שרוצים את זה. זאת אומרת, אתם מגדלים עכשיו דור של אנשים שאתם רציתם לגדל, זה התוכנית שלהם, ואנשים האלה עוזבים את ארץ ישראל, ולא אכפת להם לא מציון ולא לא מהשפה העברית. אז, וקלאוזנר שואל, אוקיי, אז מה הפתרון שאני יכול להציע? הוא אומר, פתרון קצת יותר אמונה. ושוב, אבל כמובן אמונה מותאמת לעידן המודרני, אז הוא אומר, לא דת במלוא אמונה, אבל למה שלא נהפוך חנוכה לחג לאומי כזה חשוב? כמו היום? אז כל הדבר, הוא נותן שם רשימה בדיוק של דברים, שזה הזהות הסטנדרטית של היהודי החילוני של היום. תקראו את המאמר העברי הצעיר של קלאוזנר, 1909, או 1911, אני לא רוצה להטעות, איפשהו שם, ואתם תראו בדיוק את הטיפוס החלול הזה של ישראלי חילוני שמכבד מסורת.
זה קלאוזנר, אבל זה לא אדם. אז... רגע, אבל... אני אסביר... אני רוצה שתסביר את הנקודה הזאת, כי כשאתה משתמש במילת תואר כמו החילוני, החלול, שמכבד מסורת, זה דורש שאלה של רגע למה אתה מתכוון. אני אגיד מה אני מתכוון. זה סוג של, בוא נאמר, אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל כולם משתמשים בזהות, שבה יוצאים חובה לידי זהות. היהודי החילוני ישראלי סטנדרטי, הוא לא קורא ספרים, הוא לא יודע שום דבר על הזהות שלו, אז הוא רוצה לצאת ידי חובה. כמו, הוא הופך לקנאי של יום כיפור, שמעניש חילוני אחד, מעניש חילוני אחר על זה שהוא לא שומע את כל הלכות האופניים של יום כיפור, ואני שואל את רגע, לא אכפת לך שלא שמרת שבת, מה אתה עכשיו דווקא נתפל ליום כיפור? אז יש לו מין כזה סט נבחר של דברים שיהרג ובל יעבור, שאין להם שום היגיון סיסטמטי, הלכתי. תן לו דברים. אני לא זוכר מה, אבל לא, לגבי החילוני של היום, אתה יודע, ארוחות משפחתיות ביום שישי. אני אפתח במקביל את המאמר העברי, איך קראנו לזה? העברי הצעיר. העברי הצעיר? יש לך כל השלוח עכשיו? או שאתה... לא, יש פה פשוט את פרויקט בן יהודה. אוקיי, אם יש שם. אוקיי, תמשיך אבל... לקראת, אם אתה, אני בינתיים אספר, אתה יכול לגלגל לקראת הסוף, יש שם רשימה של דברים שצריך מבחינת האמונה. אני פשוט רוצה להסביר מדוע אני חושב איפה קלאוזנר טעה. וזה, הוא לא טעה במובן הזה שהוא בנה איזשהו מודל שעובד, כן? זאת אומרת, זה במובן, אבל איפה הוא טעה בניתוח שלו? בעיניי הוא, זה קורה בהרבה מקרים, להרבה אנשים, שכשאנשים מפתחים איזושהי תפיסה, או תיאוריה חברתית, או מה אמור להיות, מה יקרה, הם לא תמיד מוכנים לחכות את כל הזמן שידרוש לתפיסה הזאת להכות שורשים. זאת אומרת, בעצם מה קרה לקלאוזנר? הוא אומר, אוקיי, אנחנו ניסינו לבנות את העברי הצעיר, אנחנו רואים את הדור העברי שבאמת גדל כאן בארץ ישראל, וזה לא עובד. זה לא ממש, זה לא מכה שורשים הדבר הזה. אז אנחנו צריכים להוסיף לשם איזשהו טיבול כדי שזה יצמח יותר טוב. והוא קורא לזה אמונה וכל מיני הסמלים האלה של הכאילו מסורתיים של החברה החילונית. עכשיו, הוא גם בימינו, אנחנו עדיין מודעים בדיוק לאותה בעיה. למשל, אנחנו יודעים עד כמה זה קשה להעביר את האהבה לשפה העברית, לתרבות העברית, לדור השני של החילונים. נכון? זה תמיד חלק, נדבך, לא כולם, אבל נדבך מאוד משמעותי של האנשים צעירים שתורמים לטיפוח שפה, התרבות העברית, זה בדרך כלל אנשים שיצאו מהעולם הדתי, קיבלו את החינוך הדתי, ואז הם הופכים לחילונים, ומפתחים את התפיסה או תורמים למפעל של יצירה של תרבות עברית. וכמו קלאוזנר, אנחנו מדי פעם תוהים ואומרים, אוקיי, האם בשביל שהתרבות העברית תעבוד, בוא נאמר, תתפתח על אוטומט, אנחנו כל הזמן צריכים איזושהי אוכלוסייה דתית שממנה אנחנו נשאיל אנשים כדי שהם ישאירו את התרבות העברית. או במילים אחרות, אי אפשר לגדל דתל"שים. נכון. אז עכשיו, אבל אני חושב שמה שקרה כאן, זה שקלאוזנר לא הייתה לו סבלנות לחכות מספיק זמן, כי אני חושב שדווקא בעשור הזה ובדור הזה יש שינוי. והשינוי הזה אני קורא ילידיזציה של הישראלי. זאת אומרת, אם אתה משווה בין הצעיר לפני 30 שנה לצעיר של היום, יחסו למקום הזה ולשפה הזאת, לתרבות הזאת, הרבה יותר טבעית מאשר משהו שהיה לפני 30 שנה. ובאותה תקופה, אנחנו רואים שני סוגים של יחס לציונות בקרב הדור הצעיר. מצד אחד יש הרבה ציניות. אני בעצמי זוכר שאני דיברתי עם הרבה אנשים, לפני תקרא שנות 90, שהיחס
מרכזי, דומיננטי אצלם כלפי ציונות, היה יחס של צמצום. אני לא מבין למה אני כאן. למה שאני לא אסע לאמריקה? דברים כאלה. זה היה דבר מאוד מאוד נפוץ, וזה לא בכדי שרבין נניח התייאש מהיכולת של ישראלים להגן על ארצם, ואמר בוא כבר נעשה איזשהו הסדר, כי הם לא ירצו להילחם. זאת אומרת, הייתה מין תחושה כזאת באוויר אצל הדור הצעיר של אז. מצד שני, כמובן, היו נישות רחבות, חברתיות, שכן היו מאוד ציוניות, נניח בקיבוצים או בהתנחלויות, אלא מה? ברגע שאין לך תחושה של מושרשות, אתה מפצה על זה עם עודף של אידיאולוגיה. דווקא אתה זקוק לאידיאולוגיה ברגע שאתה עדיין לא בטוח בטבעיות של הקשר שלך עם התרבות הזאת ועם המקום הזה. מה שאני חושב שהשתנה בשנים האחרונות זה בדיוק שאולי בפעם הראשונה בהיסטוריה הישראלית, בהיסטוריה הציונית, גדל דור שהעבריות שלה היא כל כך טבעית שהוא אפילו לא שואל שאלות. ואני התחלתי לשים לב על זה דווקא עוד לפני מלחמה הזאת, בערך בתקופה של שומר חומות. עכשיו, מה שאני שמתי לב, אני חשבתי שביטוי פוליטי של זה הוא לא טוב. כי פתאום גדלים לך צעירים שחילונים לגמרי שמצביעים בן גביר. או פתאום יש לך ילדים שגדלו בהתנחלויות ודורשים מצה"ל למגר לגמרי את הטרור, וזה לי קצת מוזר מכיוון שהרי לפני 30 שנה, האנשים שהלכו להתנחלויות, הם הלכו כי הם גיבורים והם יודעים שזה מסוכן. זאת אומרת, הייתה כאן איזושהי סתירה בין כאילו אתוס של מפעל להתנחלויות, אתה לא יכול לדרוש חיים נורמליים בהקשר הזה. אז הביטויים האלה לא היו לטעמים, אבל מה שאני חושב שהם שיקפו איזשהו תהליך אחר לגמרי, לא התיימנות של הדור הצעיר, אלא תחושה של בעלבתיות, לא בעלבתיות, של ביתיות. בעלבתיות זה כאילו אתה אדון, לא, שאתה גדל, זה כל כך טבעי שאתה כאן, אתה כל כך מושרש במקום הזה, שאתה לא יכול, אין לך שום הבנה לדברים שגם למולדוביה צעיר או לנורווגיה צעיר לא תהיה הבנה. מה, מישהו יסכים עם הצעה הזה שיורים עליו טילים? אז התגובה שלו, ברור שצריך לשטח את הכל ולהפציץ הכל, כי זה תגובה סטנדרטית של כל ציבור בכל העולם. עכשיו, כל עוד נשמרה סוג של, בוא נאמר, הזהות האינטלקטואלית הציונית, זאת אומרת, דור צעיר אמר, אוקיי, אנחנו הרי מבינים שהגענו לכאן, והיו כאן ערבים וזה, ואנחנו, כאילו, מין אינטלקטואליזציה יתר של הדבר הזה, ברור שאתה יכולת לפצות את זה רק או באמצעות אידיאולוגיה, או שאתה הפכת לציני. הדור הצעיר שהיום, הוא לא ימני יותר, הוא פשוט תופס את קיומו כאן ביתר טבעיות. כעם שגדל כאן צומחת, והתרבות העברית שלו היא תרבות העברית הטבעית. לכן, דווקא אני חושב שעושים טעות האנשים שחושבים שבלי איזשהו סוג של קשר לדת ולאמונה דתית ולמסורת, אנשים לא יגנו למקום הזה. זה לא נכון. הם יגנו מכיוון שהחוויה העברית זה החוויה שלהם, והם יודעים שאנשים שרוצים להרוס את ישראל, רוצים גם להרוס את החוויה העברית, החוויה הזאת תושמד, בלי שיש ישראל, וכל עם, במובן כזה, כמובן מארגן על עצמו בחירוף נפש, בלי קשר עם אתה דתי וחילוני, ויש כמובן דתיים, יש חילונים, יש מהם כל מיני סוגים, אבל מה שמעניין לגבי הדור הצעיר הזה, ואנחנו רואים במיוחד אחרי באוקטובר, שכמעט בכל שכבות של הדור הצעיר, יש נכונות פתאום ללכת לצבא, וזה ברור מאליו, וזה לא קשור לשום אידיאולוגיה, ואפילו לא לאידיאולוגיה ציונית. אז אנחנו קבענו מראש שאנחנו נחלק את השיחה הזאת לשני חלקים, חלק אחד שבה נדבר על ההגות של אחד העם, בהקשר הכולל יותר, שוב, ברור שעשינו את זה בצורה מאוד מהירה, ואי אפשר בשעה לדבר גם אחד העם, ומה ההבדל בין אחד העם, לביאליק, לקלאוזנר, להרצל, וזה. וחלק שני שבו אנחנו נדבר על הרלוונטיות של ההגות הזאת, לימינו התחלנו קצת לדבר על זה בדקות האחרונות, ואנחנו נמשיך את זה בשיחה הבאה. פרופסור אפרים פודוקסיק, תודה רבה. תודה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם.
בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.